Moshe Bayor. Vayihi ahare mot Yosef, vayihyu vnei Yisrael la'avadim, vayavdu et Mitzrayim. Vayar paro, ki rabim ha'ivrim, hem bnei Yisrael, ha'ivrim. Vayitzav paro lechol amo lemor, כל ילד אשר תלדנה הנשים העבריות, תשליחו אותו היאורה. ויעשו כן המצרים. וילך איש מבית לוי, ויקח את בת לוי. ותהר האישה, ותלד בן, ותרא אותו כי טוב הוא. ותיקח לו תיבת גומה. ותשם בה את הילד. ותשם בסוף על שפת היאור. ותעמוד אחותו מרחוק. ותרד בת פרעו אל היאור. ונערותיה הולכות על יד היאור. ותרא את התיבה בתוך הסוף. ותשלח את אמתה, ותיקחיה. ותפתח, ותראהו את הילד. והנה נער בוכה. ותאמר, מילדי העברים זה. ותאמר אחותו אל בת פרעה, האלך וקראתי לך אישה מנקת מן העבריות, ותניק לך את הילד. ותאמר לך בת פרעה, לכי. ותלך ותקרא את אם הילד. ותאמר לך בת פרעה, קחי את הילד הזה, והניקיהו לי. ותיקח האישה הילד, ותניקהו. ויגדל הילד, ותביאהו לבת פרעו, ויהי לה לבן. ותקרא שמו משה, ותאמר, כי מן המים משיתיהו.